‫בוקר טוב, יום שני, מסכת כתובות, דף נ"ד. אחד מתנאי הכתובה זה שהאישה שמת בעלה יושבת בביתו ומניזונת מנכסיו. יש כאן שני חיובים. חיוב אחד, לשבת בביתו, חיוב שני, שהיא ניזונת. ‫כלומר, דנה בשאלה באיזה מידה יש קשר ביניהם. כלומר, אם העובדה שיש חיוב מזונות הוא תלוי בזה שהם גרים באותו בית, או גם במקום ש... מאיזושהי סיבה היא לא יכולה לגור בבית שלהם, בכל אופן, חיוב מזונות נשאר. ככלל, יש שאלה עקרונית יותר שעולה מתוך הסוגיה, באיזה מידה חיוב המזונות לאלמנה קשור בזה שהאישה עדיין קשורה לבית, קשורה למשפחה, קשורה אולי אפילו לבעלה הנפטר. הגמרא אומרת שאם תבעוה, ככה רב נחמן אומר, על להינשא ונתפייסה, אין לה מזונות. למה? מכיוון שברגע, לכאורה, ברגע שהיא הסכימה כבר להתחתן, אז זאת אומרת שהיא כבר אה, לא נמנעת מלהתחתן בגלל זיקתה לבעלה, אלא היא כבר אה, באמת מרגישה חופשייה. ולכן אה, יש קשר בין המזונות לבין הנכונות שלה להינשא. הגמרא אה, בהמשך אומרת, אה, מה הדין אם הסיבה ש... אה, מה הדין אם היא אה, אה, אמרה שהיא לא רוצה? היא סרבה, אבל תלוי למה היא סרבה. היא סרבה כי השידוך לא מספיק טוב, או בגלל דברים אחרים, מה קורה במקום שבו היא זינתה, או שהיא כחלה, היא התחילה להתקשט. אז האם זה אומר שבכל המקרים האלה היא כבר איבדה את זיקתה אל הבעל, או לא. הגמרא למעשה אומרת, שאין הלכה כמו כל אותם השמועות האלה, אלא שרק במקרה של תובעת כתובתה, אין לה אה, מזונות. אבל בכל המקרים האלה אה, יש לה מזונות. אז בדבר הזה ישנה מחלוקת גדולה, בקרב, ה, בקרב הראשון. ראשית כל, מה ההבדל בין תבעוה להינשא לבין תובעת כתובתה? הרי לכאורה היה היגיון לומר, אם הנושא הוא הנושא של הזיקה לבעל, לכאורה בתובעת כתובתה היא לא מנתקת את זיקתה. מה שאין כאן בתברוה להינשא, אומר החתם סופר יסוד מקסים. הרי בהמשך מבואר, שהשאלה אם תובעת כתובתה מפסידה מזונות או לא מפסידה מזונות, האם זה נעשה בבית דין או שלא בבית דין. למה? כי אם זה נעשה בבית דין, אז יש בזה סוג של ביזיון לכבוד הבעל. אז אם כן ברור שכשתובעים אותה להינשא, זה כמו שהיא תובעת כתובתה, אבל שלא עובדים, ולכן יש לה מזונות. כלומר, זה לא, זה לא נקרא ביזיון. ומה ששמואל סבר, שגם בתברוה להינשא, זה לא בגלל, היא מאבדת מזונות, לא בגלל פגיעה בכבודו, אלא בגלל שברגע שהיא הסכימה להתחתן, היא כבר לא נקראת על מנתו של אותו אדם. כלומר, נמצאנו למדים... שיש כאן בעצם שני יסודות שבגינם פותרים עם זונות. או בגלל שהאישה לא נקראת יותר האלמנה שלו, כי היא כבר קשורה למישהו אחר, או בגלל שהיא אה, פגעה בכבודו. אה, אגב, איך נפסק להלכה, כשהגמרא אומרת, לית הלכתא ככל הנשמטתא, לא ברור עד הסוף למה הכוונה. האם אין הלכה לגבי כל המקרים? דהיינו, כיכלה, פרקסה, זינתה, תבעוה להינשא, אפילו תבעוה להינשא, ורק בתבעה כתובתה אין לה מזונות, וכך יש קבוצה של הראשונים שפרשה, הריטבה והראש ועוד, אבל יש מרבותינו הראשונים שאמרו שוודאי בתבעוה להינשא זה כמו תובת כתובתה, והיא מפסידה מזונותיה, ומה שאמרנו, שלט הילכתה. ככל הנשמעת את הכוונה לגבי מקרים שבהם ניתן uh, li, li, להסביר את האירוע בצורה אחרת. זינתה, זה בגלל יצר. קשתה, uh, זה בגלל uh, שהיא אולי מתלבטת, אולי סתם היא רוצה להיראות יפה, אבל זה לא אומר שהיא החליטה שהיא באמת uh, מתנתקת מה, מהבעל. סתם, זה מאוד מעניין, האם כשאנחנו אומרים שאלמנה שהתארסה, הדין הוא שהיא כמובן מאבדת מזונותיה, כי כתוב כל זמן שהיא אלמנה. ברגע שהיא התארסה, היא כבר לא אלמנה. אבל אם ככה, מה יהיה הדין ברגע שמשדכים אותה? האם שידוך זה נחשב כמו אירוסין, או שידוך זה, זה כבר... זה לא, היא עדיין לא קרה שום דבר, היא עדיין יש עליה שם של אלמנת בעלה. שלום, שלום, ובוקר טוב.